תקשיבו, ניימר פעם היה פשוט כוכב על, אחד השחקנים הכי טובים בעולם בלי ספק. בגיל צעיר הוא כבר היה מככב בסנטוס בברזיל, עם תצוגות מדהימות שהיו מעבר לכל דמיון. ואז ב-2013, המעבר הזה לברצלונה, זה היה הרגע השיא שלו, לשחק לצד מסי וסוארס, להיות חלק מהטריו הזה. זה היה פסגת הכדורגל. היה לו הכל, מהירות, כדרור מושלם, ביטחון, והוא פשוט גרם לכולנו להאמין שהוא יכול להיות היורש של מסי ורונלדו. אבל פה הדברים התחילו להסתבך. ב-2017, ניימר עשה מהלך שכולם מדברים עליו עד היום. הוא עזב את ברצלונה לפריס סן ז'רמן, בעסקה שהפכה אותו לשחקן היקר ביותר בעולם. לכאורה, זה היה כדי להיות הכוכב המרכזי, ולא לחיות בצילו של מסי, אבל בדיעבד, זה היה הצעד שהתחיל להרוס לו את הקריירה. בפריז הוא אמנם מבריק פה ושם, אבל הפציעות התחילו להיערם. פעם אחר פעם הוא נפצע, וזה פשוט שבר את הרצף שלו. הוא החמיץ משחקים חשובים בליגת האלופות, בדיוק שציפו ממנו להוביל את פריז לתארים, וכל הזמן הזה היו גם דיווחים על מסיבות, חגיגות, ואפילו נסיעות לקרנבל בברזיל, במקום להתרכז בכדורגל. אבל לא רק זה, הוא אף פעם לא באמת קיבל את ההנהגה בקבוצה. פריז, עם כל הכסף והכוכבים שלה, לא הצליחה להביא את ליגת האלופות, וזה הפך לאכזבה חוזרת ונשענת. ואז, בשנת 2023, הוא עזב לליגה הסעודית. זה היה כמו אמירה ברורה, הקריירה שלו בכדורגל האירופי נגמרה. זה לא רק הפציעות והמעברים, זה גם הבחירות. הוא בחר במועדונים שבהם הכסף היה לפני המורשת, ובמקום לבנות קריירה שתיכנס להיסטוריה לצד השחקנים הגדולים ביותר, הוא הפך לדמות של מה היה יכול לקרות. כי ניימר, הוא היה יכול להיות אגדה כמו מסי, רונלדו או אפילו פלה, אבל הבחירות, המסיבות והרגעים שבהם הוא העדיף נוחות על פני הקרבה הם מה שהרסו לו. ניימר, מי שנחשב בעבר לאחד הכוכבים הזוהרים ביותר בעולם הכדורגל, עדיין מחזיק בתדמית של סופרסטאר. הוא מהווה אייקון גלובלי, שחקן שמסוגל לבצע מהלכים בלתי צפויים ולהדים את הקהל ברגעים של גאונות טהורה. אבל היום, ניימר כבר לא מזוהה עם השאיפה להיות השחקן הטוב ביותר בעולם. זוכרים את התקופה היא בברצלונה, כשהוא היה חלק משלישיית ההתקפה המפורסמת לצד מסי וסוארס? זו הייתה התקופה בה ניימר נחשב ליורש של מסי, לשחקן שהמשיך את השושלת הגדולה של הכדורגל העולמי. היכולת האדירה שלו, המהירות, הדריבלים המדהימים, כל אלה הציבו אותו בצמרת. אבל אז הגיע הרגע שהכל השתנה. המעבר שלו לפריז, שנראה כמו צעד על פסגת העולם, הפך לשלב שבו הקריירה שלו התחילה לסטות מהמסלול. במקום להפוך להיות השחקן הגדול בעולם, הוא הפך לסמל של שחקן עם פוטנציאל לא ממומש. פציעות בלתי פוסקות, בחירות לא נכונות במגרש ומחוץ לו, והשקעתו במדיה החברתית ובאורח חיים זוהר יותר מאשר במשחק עצמו, הובילה להידרדרות. והיום, כשהוא משחק בליגה הסעודית, הפער בין מה שהוא יכל להיות לבין מה שהוא היום מורגש יותר מתמיד. הוא עדיין ניימר, כן, אבל אנחנו יודעים שהוא יכול להיות מישהו אחר לגמרי, הטוב ביותר. לחשוב על כל המונדיאלים שהוא לא הצליח להוביל, על תארי כדור הזהב שמעולם לא זכה בהם, זה פשוט עצוב. הבחירות שלו לא תמיד היו הנכונות, זה ברור. אם הוא היה נשאר בברצלונה, אם הוא היה מראה יציבות וכושר שיא לאורך זמן, אולי היינו מדברים היום על שחקן שעמד באותו שורה עם מסי ורונלדו. אבל במקום זאת, הוא בחר במסלול שונה, וזה פשוט שובר את הלב לחשוב על מה הוא יכל להיות. נכון להיום, ניימר מתמודד עם אתגרים משמעותיים בקריירה שלו. לאחר המעבר שלו לליגה הסעודית באוגוסט 2023, הוא סבל מפציעות חוזרות שהגבילו את השתתפותו במשחקים. במהלך שנת 2024 הוא שיחק 42 דקות בלבד, אך הרוויח סכום עתק של 101 מיליון יורו, מה שמדגיש את הפער בין ההשקעה בו לתרומתו בפועל על המגרש. הפציעות התכופות וההיעדרות ממושכת מהמגרשים הובילו את ההנהלה לשקול את ההמשך דרכו בקבוצה. ישנם דיווחים על כך שהמועדון אינו מתכנן להאריך את חוזו, מה שמעלה שאלות לגבי עתידו המקצועי. במקביל, נשמעות שמועות על חזרתו האפשרית לסנטוס, מועדון מעורב בברזיל. נשיא סנטוס הצהיר כי למועדון יש פרויקט קונקרטי עבור ניימר, במידה ויהפוך לשחקן חופשי. ניימר עצמו הביע רצון להשתתף במונדיאל 2026, מה שמעיד על שאיפותו לחזור לכושר משחק מלא ולהוכיח את יכולותיו מחדש. המצב הנוכחי מציב את ניימר בצומת דרכים בקריירה שלו, כאשר הוא נדרש לקבל החלטות משמעותיות לגבי עתידו המקצועי והאישי. ומה אתם חושבים על המצב של ניימר? שתפו אותי, שימו לייק לסרטון ותרשמו לנו בתגובות את דעתכם. ניפגש בסרטון הבא. כאן היה קפטן